טוב, אז היום אנחנו רוצים להתקין את המופט, שזה בעצם מעין ארנק כזה מגניב, על ה-S22 אולטרא, נראה שבגודל הוא די מתאים, אז בואו ונעשה את זה. אנחנו צריכים להדביק את זה לצערי. אני לא כל כך רוצה להדביק את זה לגמרי במכשיר, וגם לא על קייס. רק הדבר הזה יכול להיות מגנטי או משהו? אוקיי. זה בהחלט מגנטי, אבל זה בעצם גרסה של מגסייף לאייפונים וכל. לי אין מגסייף בסמסונג, זה לא כזה עוזר. אוקיי, אולי אנחנו יכולים לנסות. אז ככה, יש לנו את הקייס הזה. זה בעצם קייס פשוט עם מגסייף מאלי אקספרס. יש הרבה כאלה, אפשר לנסות דברים אחרים. אבל הוא די חמוד, אז כמובן שיש פה את החליצים של כל הכפתורים, כל החליצים שאנחנו צריכים פה. יש לנו פה אפילו חליץ ללופ כזה של סרט, אם אתם ממש רוצים, נראה שכדאי. והוא לא קייס שיגן ממש טוב, אבל יש פה קצת הגבהה בפינות, שזה נחמד, זה כן מועיל. ובסופו של דבר זה קייס שהוא לא כזה רע, אבל זה לא משהו שיציל לכם את הטלפון. ויש לנו פה את המופט X בגרסת המגסייף. בואו ונראה אם זה... כן, זה מתמגנט. אם אנחנו נחזיק את זה ככה, אנחנו נראה שזה די מחזיק ישר, אבל לא פרפקטלי. אפשר להוציא את זה מצד אחד די בקלות, מצד שני זה לא משהו שיפול לכם ממש בקלות אם תכניסו את זה לכיס או משהו. כמובן צריך להיזהר. הבעיה היא שכמו שאתם רואים פה, המצלמה, זה מכסה אותה. אז זה בעצם חיסרון אחד. אתם רוצים לצלם עם המצלמה, תצטרכו להזיז את הדבר הזה. עכשיו, בואו נחזיר את זה. ואני רוצה רגע להביא את הוויירלס צ'ארג'ר שלנו, שהאמת היא שעושה פה קצת בעיות, אבל בואו ונבדוק אותו ככה, בלי המגסייף, כלומר בלי הדבר הזה. כן, נראה שהוא מתאים, הוא אמנם לא עושה סאונד, אבל זה בגלל שמפעל לי דון דיסטרב, כי יש לי הרבה התראות, וכן, הוא מתאים כרגע. עכשיו, אם אנחנו נשים חזרה את הדבר הזה, ונעשה שוב, הוא כבר לא יתאים. אז כמובן כדאי לשים לב. עכשיו, הדבר הזה מסוגל להיפתח לנו, קודם כל, בעצם, למה שזה נועד, שזה בעצם פה להכיל 3 כרטיסי אשראי, עד 3 כרטיסי אשראי, שזה מאוד נוח, וכמובן שהוא גם כמו ידית כזאתי, מרגיש די נוח לאחיזה, אני לא יכול להגיד לכם שהטלפון לא יפול לגמרי, אבל זה די מחזיק. אם תשימו אותו ככה, יש לכם אחלה מעמד. שוב, זה יציב מספיק אם לא תשתגעו עם זה, אבל זה לא הדבר הכי יציב. לראות סרטוני יוטיוב ככה, בכיף, ממש נהדר, זה יעבוד לשני הצדדים כמובן, כלומר גם לצד הזה. ואחד החמודים שאהבתי, אפשר לסובב את זה גם בצורה כזאתי, וכן, כמובן, לשים את זה קצת יותר ישר ולא סתם לזרוק את זה כמוני. הנה, פגעתי. ויש לכם בעצם גם סטנד כזה, זה ממש נחמד. עכשיו יש עוד בעיה קטנה, בואו נשלוף רגע את העט. וננסה פשוט לסרטט, אם כמובן האפליקציה לוקח משום זמן לפעמים להידלק, ואם אני מסרטט בו בעצם על כל המסך, אני לא מרגיש איזושהי בעיה או משהו שמונע ממני, כמו שחלק מהקייסים המגנטיים, אני לא רואה איזושהי בעיה, זה נראה תקין לגמרי על כל המסך, אבל אם אני רגע, איפה הכפתור? פה ננסה למחוק את כל זה, ונשים חזרה את המגסייף. וננסה את אותו הדבר. בואו נראה אם יש איזשהו הבדל. יכול להגיד לכם שאני כן מרגיש הבדל, הפסים לא כאלה ישרים, והנה כמו שאתם רואים יש פה חורים. כלומר, לא בהכל ממש רואים את זה. ממש משונה, אבל כן, יש פה אזורים מסוימים שזה פשוט לא קולט. דבר נוסף, אם אני עכשיו מכניס את העט, אני לא יודע אם אנחנו נבין את זה על המסך, העט בפנים, אבל הדבר הזה עדיין דואק. הוא חושב שהעט בחוץ. אם אני אשלוף עכשיו את הדבר הזה, רק אז הוא יזהה שבעצם הכנסתי חזרה את העט. הדבר הזה פשוט מונע את זה. ככה זה עובד עם מגנטים, וזה המגבלות של זה, אבל כמו שראיתם יש יתרונות. אני כמובן אשים בתיאור הסרטון גם קישור למופט X, וגם קישור לדבר הזה באלי אקספרס. עוד ששוב, יש מלא מתחרים כאלה, שווה לבדוק אולי אחרים, אבל את זה אתם ראיתם פה, ובעצם תוכלו לדעת ככה אם זה טוב או לא טוב בשבילכם. תודה שצפיתם בסרטון זה של דימוספק. אם נהניתם מהסרטון, לחצו על הרשמה כמנוי ועל הפעמון, כדי שלא תפספסו את הסרטונים הבאים. וניפגש בפעם הבאה.